מנות להילה את הטובה, לא להסתיר את סלם. להילה את היד. מקודשת, ועכשיו את יכולה להביא לאצבע יותר נוחה, ורק תשלחי את הפרחים אם המתרגלת אליהם, אם את לא שמה לב, זה אפילו מתאים לשחור. לא עכשיו. ניקח את הקצר מהכתובה להפסקה לפני 7 ארוחות, תחזיק קצת, זה יעשי יפה בתמונות, זה גם יקד עליי. בזימן טוב ומזל טוב, השלישי לשבת 20 יום לחודש אדר, שעליו נאמר משנכנס אדר מרחיק לא מהבנק. אמר הכלה יקרה, אמר התהילה בת חיים לבית אשכנזי, תהי לי לאישה כדת משה מישראל, ואני אל תברתי בעזרת הקדוש ברוך הוא, אעבוד להוקיר ועזור ואפרנס ואכלכל ואכבד, ואכסה אותך ככל דברים יהודים שעובדים מוכרים ומכבדים את נשותיהם באמת. ואני מביא לך את כל מה שנגיע לך, על המזונות והכסות כדרך כל הארץ, והסכימה ברצון אילה, לאחר 3 שנות חיזור ולימודים בלתי פוסקים, להיות אבי לאישה וכל הנדוניה מפורטת בכתובה. וכנראה מיד חתניך, וכנראה גם משלם ברכת חז"ל, ומה שקשה לבנות פה, לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו משטר הכתובה שנכתבה כפי ההלכה היהודית המסורה לנו מדורי דורות בלי שום שינוי כלל, והכל שריר ובריר וקיים. נאום אליעזר בן נתניה והרב יעקב יוסף, או ירבך, עד נאום שלמה צבי בן עוזר טרנר מאלקנה, עד גם אני חתם מודה על כל הנ"ל בחתימת ידי, אבי היקר והחביב עם עניבה ממאה שערים. אני עושה כבר. בכל יקר, לפני שאתה נותן להילה את הכתובה, מבטא בזה בעצם על כל הזכויות הקנייניות שיש לך במדינת ישראל. אם אתה מחייך סימן שאין לך הרבה, אתה אומר בכל לך כתובתך, והמלצה חמה, שתדע פעם על מי להסתכל טוב, אין לך כתובתך. תביא לי מה לשמור לך. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו הזמן הזה. אמן, וייתן לך אלוהים מכאן השמיים משמני הארץ ורום תגן ותירוש, אבי להשאיר את הטלית על הראש ולחסות גם מטילה, שנינו יחד תחת מטריה אחת, על הראש נשמה, על הראש. 7 ברכות אם נפתחים להיות נישואים, אנא אמרו לי אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר אדם סוס תזיז ותגל הכרה בקיבוץ בניה במהרה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים תשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה תיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות. נערה אדוני אלוהינו הישמע בערי יהודה
ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. אבל אתה יכול להוריד את הטלית, אבי תקרא בבקשה לגמה יותר גדולה מהיין. תשאיר גם להילה רעייתך שאתה יכול לעזור לה להוריד את העינומה. תתחיל לשרת, תתרגל להיות נשוי, תתכופף כמו כולנו, תשפיל את עצמך, תהיה גבר, תתאמן על זה, תתרגל לזה. ברוך הבא למועדון אח שלי. כל מי שלא התחתן לסבו לתומו בטעות גמורה, שזה כדאי. בזמן לנסות לשתות מהכוס, אולי זה יעזור, למרות שהניסיון העשיר שלי אומר שאם כבר, אז לתת לי את הפרטים עדיף. קהל יקר, כעת כשתם טקס החופה בדרך כלל הנותן לכלה את ההזדמנות להעניק מתנה, שזה בדרך כלל טבעת לחתן. פה יש בחור מאוד חכם שאומר זה לא נחשב מתנה אם זה בסופו של דבר מהוויזה שלו, ולכן הוא החליט לוותר על זה כאילו שהוא הצד הפרסי בכלל. אז כל מה שנשאר לנו זה לזכור שהשמחה אצל היהודים אף פעם לא יכולה להיות שלמה כל עוד בית המקדש עוד לא נבנה, ולכן לוקחים כוס שלמה ושוברים אותה. ולפני שנשבור את הכוס זכר לחורבן ירושלים, אני אשמח מאוד אם תזכירו לכולנו את הפסוק שמזכיר לנו את ירושלים, ותגידו בבקשה שניכם ביחד, אם אשכחך ירושלים, שכח ירושלים, שכח ממילים, נדבק לשוני מפרטים, ולא אסתר, ולא ילד ירושלים, הרוב ספקתי. יקיריי כאיש ירושלים, דור עשירי בירושלים, בשמי, בשם האישה היקרה לי מכל, בשם כל בני ביתי, בשם הרב חיים אבלין, אני מוסר לכם מזל טוב מקרב לב עד 120. גבר גבר, אתה לא כל כך נענה כמו שאתה נראה, לא משנה הגיל, העיקר התרגיל. בבקשה, תיזהר על הבמה. אתה חזק? לא, תן בומבה. מזל טוב.